האם חלמתם על סביבת מגורים ירוקה? אם שאפתם ליהנות מאוויר הרים צלול מבלי להתרחק מהמרכז? אם תמיד רציתם לצפות בכל ערב בשקיעה מרהיבה, אנחנו מזמינים אתכם להגשים חלום. ברוכים הבאים לגרינוויו, הפרויקט החדש של פרץ בוני הנגב במודיעין. חברת פרץ בוני הנגב נותנת לכם הזדמנות להגשים חלום, להתקדם צעד אחד קדימה, ומציעה לכם פרויקט בבנייה ייחודית באחת הערים היפות במרכז הארץ. מודיעין הינה עיר צעירה ומודרנית הנמצאת בתנופת פיתוח מואצת. העיר נהנית מיתרונות רבים הנובעים מהיותה עיר מתוכננת מראש. הרמה החברתית-כלכלית בעיר היא מהגבוהות בישראל, והדבר מתבטא בהשקעה עירונית גדולה במערכת החינוך והתרבות, תוך שאיפה למיצוי היכולות הטמונות בכל תלמיד ותלמידה בעיר. מודיעין היא אחת הערים הירוקות בארץ. היא מוקפת שטחים טבעיים ומיוערים, ודואגת לשמור אותם גם בתוכה, כך שבכל אחד מחלקי העיר ניתן ליהנות מפארקים ומגנים. תושבי גרינוויו ייהנו מקרבה לקניון מודיעין החדש ולמרכזי הקניות והמסחר בעיר. בנוסף, הפרויקט נהנה מגישה נוחה לכביש 443, אשר יחד עם כביש 1 וכביש 6 מציב אתכם במרחק של כ-20 דקות מתל אביב ומירושלים. בנוסף, תוכלו להשתמש במערכת תחבורה ציבורית נוחה ומפותחת, הכוללת בין היתר 2 תחנות של רכבת ישראל, עובדה מבטיחה לכם גישה נוחה ומהירה לעשרות יעדים. חברת פרץ בוני הנגב מציעה לכם בנייה ייחודית, המנצלת באופן מרבי את היתרונות שמקנים תנאי השטח והטבע באזור, ומציגה בפניכם בנייה מדורגת על צל הגבעה. צורת בנייה ייחודית זו מאפשרת לכם ליהנות כל יום מחדש מאיכות חיים גבוהה ומאוויר הרים נקי, בסביבה ירוקה ואיכותית עם נוף מרהיב מכל דירה ודירה. וכל זאת כחלק משכונה צעירה, המורכבת מאנשים איכותיים, המציעה לכם את מיטב השירותים של העיר מודיעין, גני ילדים, בתי ספר, פארקים מטופחים, בתי כנסת, ואת כל מה שצריך כדי ליהנות מאיכות חיים אמיתית. פרויקט גרינוויו מציב במודיעין סטנדרט בנייה חדש. בפרויקט תוכלו למצוא 4 טיפוסי מבנים, ובסך הכל כ-19 בניינים. כל בניין מתהדר בחנייה מטופחת ובלובי מפואר. בבניינים דירות 4, 5 ו6 חדרים. בפרויקט דירות ייחודיות, כמו דירות גן איכותיות ולופט, המפנקות אתכם בחלל בגובה כפול. עיצוב פנים הדירות נהנה מחשיבה מתקדמת, הבאה לידי ביטוי בחדרים מרווחים, תכנון פונקציונלי ועיצוב ייחודי. בנוסף, תהנו מרמת גימור גבוהה ומפרט טכני עשיר. וכמובן, נוף מרהיב של טבע במיטבו, הפורץ עליכם מהסלון. לחברת פרץ בוני הנגב ניסיון מוכח בשיקום מאות דירות בעיר מודיעין, בפרויקטים גן הכיכר ואחוזת האילנות. החברה רואה עצמה כחלק עיקרי בפיתוח העיר, ושוב מוכיחה את עצמה בהתאמתה לדרכי הפיתוח והחשיבה של העיר הצעירה. לחברה יציבות כלכלית איתנה, ניסיון ומוניטין נצבר של עשרות שנים, והיא משמשת כקבלן וכחברה המשווקת של פרויקט גרינוויו, ובזאת מבטיחה לכם בנייה מהירה ויעילה, ליווי צמוד, ביטחון בקנייה, ואת כל התשובות לשאלותיכם תחת קורת גג אחת.